שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו למשפט האחרון של הפרק הזה, ובו אנחנו נקשר פתרון של מערכת אי-הומוגנית ומערכת הומוגנית. אז בואו נתחיל. אני מזכירה לכם שוב שיש לי AX שווה ל-B, מערכת הומוגנית זה אומר B שווה ל-0, אי הומוגנית אומר B שונה מ-אפס. נשאלת השאלה, מה הקשר בין המערכת AX שווה ל-B כש-B שונה מ-0 ו-AX שווה ל-0, כאשר מטריצת המקדמים היא אותה מטריצה A. אז קודם כל, בואו ניתן לזה שם. יש לי מטריצה A מסדר M על N, AX שווה ל-B, מערכת משוואות אי-הומוגנית, שימו לב, אני אומרת אי-הומוגנית, כלומר אני מצהירה ש-B שונה מ-0, אז המערכת AX שווה 0, כלומר השארתי את אותה A, השארתי אותם נעלמים, במקום להשוות ל-B, השוויתי ל-0. למערכת הזאת AX שווה ל-0 אנחנו קוראים המערכת ההומוגנית המתאימה. למי היא מתאימה? לאי-הומוגנית ההיא AX שווה ל-B. בואו נראה רגע דוגמאות. הנה איזושהי מערכת אי-הומוגנית, יש לי פה ארבע משוואות, שלושה נעלמים, איך אני יודעת שהיא הומוגנית? שווה שלוש, אחד, ארבע, אפס, יש לי פה b שונה מ-0. מה תהיה המערכת ההומוגנית המתאימה? נכון, אנחנו משאירים את אותן משוואות בדיוק, x ועוד שני y מינוס z, x ועוד שני y מינוס z, שני x עוד y מינוס שלושה z, שני x עוד y מינוס שלושה z וכן הלאה. רק תמיד משווים לאפס. זאת המערכת ההומוגנית שמתאימה. למערכת האי-הומוגנית שנמצאת כאן. הנה עוד דוגמה. עוד מערכת אי-הומוגנית, מוכר לכם? נכון, זה אותן משוואות שלמעלה, אבל זו מערכת אי-הומוגנית אחרת. למה? כי הפעם הבי שונה, המשוואה הראשונה כאן שווה ל-3, כאן היא שווה ל-4, המשוואה השנייה שווה ל-1, פה היא שווה ל-2. זו מערכת אחרת, אבל מה? עם אותה מטריצת מקדמים. ולכן גם כאן, המערכת ההומוגנית המתאימה תהיה בדיוק אותה אחת. המערכת ההומוגנית המתאימה לראשונה ולשנייה היא אותה מערכת הומוגנית. ממל הומוגנית אחת תתאים לאינסוף מערכות אי הומוגניות, כי אני יכולה כל פעם לשנות את B, ותמיד כשאני אשווה לאפס תהיה אותה הומוגנית. מה ההבדל בין המערכות? את זה ראינו בשיעורים הקודמים. המערכת ההומוגנית, את זאת, תמיד אני יכולה לפתור. לעומת זאת, את האי-הומוגנית, זאת או זאת, לא יודעת, אפשר לפתור, אי אפשר לפתור, אין לי מושג. אבל את ההומוגנית, אני מסודרת. x שווה אפס, כבר פתר. אולי יש עוד פתרונות, אולי לא, אבל פתרון אחד לפחות, כבר יש לי. עכשיו נשאלת השאלה, האם יש קשר? בין הפתרונות של ההומוגנית והאי הומוגנית, כאשר מדובר באותה מטריצת מקדמין. מסתבר שיש קשר, והנה המשפט שמקשר ביניהם. שוב, יש לנו מטריצה A מסדר M על N מעל שדה F. כל עוד אנחנו מדברים על אינסוף, תזכרו שהשדה הוא אינסופי. גם אם לפעמים אנחנו לא כותבים את זה. אז שימו לב מה יש לי, yp פתרון למערכת האי-הומוגנית AX שווה ל-b. מה המשפט הזה אומר לי? שני דברים. דבר ראשון, שזו מערכת אי-הומוגנית, b שונה מ-0. דבר שני, למערכת הזאת יש פתרון. איך אני יודעת? כי מישהו נתן לי את yp, שזה כבר פתרון. לכן המקרה של אין פתרון לא נמצא כאן. בוודאי. אין לנו מה לדון במערכת אי הומוגנית שאין לה פתרון, היא לא ממש מעניינת אותנו. אנחנו רוצים לכתוב משפט למערכת שיש פתרון. האם יש פתרון יחיד או אינסוף? זה לא כתוב כאן. מה כתוב כאן? יש פתרון. בואו נמשיך. הנה y, פתרון אחר של המערכת ה-x שווה ל-b. Mm. האם זה אומר שיש יותר מאחד? לא. למה? אני לקחתי פתרון אחר, אולי במקרה ה-y הזה שווה ל-yp שפה, ואני רק חושבת שיש לי עוד אחד, אבל לא בדיוק יש לי עוד אחד. אתם יודעים מה? זה לא משנה. העיקר שיש פתרון. yp הוא פתרון שכבר יש לי בכיס. y הוא פתרון אחר. ייתכן והוא שווה לזה שיש לי בכיס, וייתכן שלא. אבל שניהם פותרים את AX שווה ל-b. עכשיו, שימו לב, אז תמיד קיים פתרון yh של המערכת ההומוגנית המתאימה AX שווה ל-0, כלומר, תמיד אני אוכל למצוא פתרון y למערכת המתאימה AX x שווה לאפס, כך שy, כלומר הפתרון החדש או הנוסף הזה, יהיה שווה לפתרון של המערכת ההומוגנית YH, ועוד אותו פתרון פרטי ששברתי אצלי בכיס. כל פתרון של המערכת האי-הומוגנית AX שווה ל-B שווה לפתרון של המערכת ההומוגנית המתאימה AX שווה 0, ועוד איזשהו פתרון YP קבוע שכבר מצאתי לעצמי. בואו ננסה לכתוב את זה קצת אחרת, וזה נראה משפט מאוד מוזר, אבל אתם עוד מעט תראו בסרטון הבא, שזה משהו שאתם מכירים מימים ימימה, רק מה? זה מנוסח בצורה קצת פורמלית ומוזרה. אז הנה מה כתוב כאן. אם אני לוקחת Y כלשהו שפותר את המערכת האי-הומוגנית, במילים אחרות, יש לי פה פתרון כללי למערכת האי-הומוגנית. למה כללי? כי Y שלפתי אותו מבין כל הפתרונות שיש למערכת האי-הומוגנית, לכן הוא שייך לפתרון הכללי. זה ה-Y שלנו. למה הוא שווה? הוא שווה לאיזשהו פתרון Y של המערכת ההומוגנית המתאימה. מאחר <אח> ואני לא יודעת מי זה YH, אני מוציאה אותו מתוך הפתרון הכללי של המערכת ההומוגנית. כי אני לא יודעת מי הוא. ועוד, זה ה-YH, ואנחנו מוסיפים לו YP. מה זה YP? זוכרים? פתרון של האי-הומוגנית, שמישהו כבר נתן לי מראש. ועוד, פתרון פרטי, YP, למערכת האי הומוגנית, זה ה-YP. מה עם האותיות, אתם שואלים? H, הומוגני, P, טוב, פה תבחרו, פרטי בעברית, או פרייבט באנגלית, שניהם מתחילים ב-P, אז P מאוד מתאים לנו כאן. נראה משפט מאוד מאוד מוזר, ואתם עוד תראו שזה ממש לא. בואו נשים לב, אנחנו רוצים להוכיח, אז אנחנו צריכים לשים לב מה יש לנו כאן ומה באמת אנחנו צריכים להוכיח. יש לנו פה למעשה שתי קבוצות. הקבוצה הראשונה זה אוסף כל הפתרונות מהצורה Y ששווה ל-YH ועוד YP. כל האיברים מהצורה הזו. כשאני טוענת ש-YH הוא פתרון של ההומוגנית ו-YP הוא פתרון פרטי, אני טוענת שככה נראים הפתרונות של מערכת אי הומוגנית AX שווה ל-B. מצד שני, יש לי את אוסף הפתרונות של המערכת. מה זה אוסף הפתרונות? איך הם נראים? הם נראים קצת אחרת. זה כל ה-וים, כך ש-a כפול v שווה ל-b. חיצונית, זה נראה אותו דבר, זה לא נראה אותו דבר. מה אני רוצה להראות? שזה כן אותו דבר. כלומר, שהקבוצה א' והקבוצה ב' הן בדיוק אותה קבוצה. ואז זה אומר, מי שנראה ככה הוא פתרון, מי שפתרון נראה ככה. איך אנחנו מראים ששתי קבוצות כאלה הן אותו דבר? ותזכרו, כמה יצורים חיים כאן? או אין סוף, אם יש אין סוף פתרונות, או אחד, אם יש פתרון יחיד. אז איך אנחנו נראה ששתי הקבוצות זהות? כדי להראות שקבוצות הן זהות, אנחנו צריכים להראות מחלה כפולה. כל מי שחי בקבוצה א', חי בקבוצה ב'. כל מי שחי בקבוצה ב', חי בקבוצה א'. מה נובע מזה? שזו אותה קבוצה. אז בואו נתחיל. נראה קודם כל שא' מוכל ב מה זה אומר א' מוכל ב זה אומר שכל מי שנראה ככה, y שווה ל-y, h ועוד y,p, נמצא בקבוצה ב. כלומר, מה זה אומר? זה אומר ש-a כפול y שווה ל-b. ככה נראים היצורים בקבוצה ב. טוב, אז בואו נעשה את החשבון. הנה a כפול y, אני רוצה להראות ש-a כפול y שווה ל-b. זה אומר ש-y נמצא פה. נציב. מה זה A כפול Y? זה A כפול YH ועוד YP. שוב, כפל מטריצות, נפתח סוגריים, AYH ועוד AYP. עכשיו בואו נחשוב, למה שווה AYH? הרי YH פותר מערכת הומוגנית, לכן למה זה שווה? ל-0. YP פותר מערכת אי-הומוגנית, e לכן למה זה שווה? ל-B. מה קיבלנו? 0 ועוד B. כמה זה 0 ועוד B? זה B. לכן מה קיבלתי? אם a כפול y שווה, אם a כפול y שווה ל-b, זה אומר ש-y חייב להיות בקבוצה s. סיימנו להראות שכל מי שחי באלף, חי בבית. עכשיו נוכיח את הכיוון ההפוך. הנה הקבוצות שלא נשכח, ניקח מישהו מהקבוצה ב' ונראה שהוא נמצא בקבוצה א'. לקחת מישהו ב פירושו, לקחנו פתרון. y שייך ל-s. זה אומר שאני יודעת ש-a כפול y שווה ל-b. מה אני צריכה להראות לכם? שאני יכולה את ה-y הזה לכתוב בתור yh, שאני לא יודעת מי הוא, ועוד yp, שאני כן יודעת מי הוא, כי נתנו לי אותו מראש ואני שמרתי אותו בכיס. אז בואו נכתוב. הנה y, מה אני יכולה לעשות עם y מבלי לשנות אותו? הרי אין לי פה משוואה. y שווה ל-y. אז בדרך כלל יש שני דברים שאנחנו עושים. או כופלים באחד, או מחברים אפס. מאחר ואנחנו מדברים פה על סכום, כדאי לחבר אפס. אבל לא המספר אפס. אי אפשר ל-y, שהוא פתרון של מערכת, כלומר וקטור עמודה, לחבר את המספר אפס. אבל אפשר לחבר עמודה אחרת שנותנת אפס. הנה, אני אחסיר את yp ואני אוסיף את yp. מינוס yp ועוד yp זה עמודת אפסים. כי זה עמודה פחות אותה עמודה, זה עמודת אפסים. לכן מה שכתוב כאן זה נכון, y שווה ל-y ועוד 0. רק בחרנו שם אחר ל-0. איזה שם בחרנו? מינוס yp ועוד yp, מותר. עכשיו תראו מה אני עושה, לא הרבה, רק שמה סוגריים. את y מינוס yp נשים בסוגריים, למה? כי תראו מה קיבלתי, יש לי כאן משהו, אין לי מושג כרגע מה זה, ועוד yp. למה זה טוב? כי ועוד yp זה בדיוק מה שיש לי כאן. הנה, ועוד yp. אז מה נשאר לי לעשות בעצם? זה רומז לי מה לעשות. אני רק צריכה עוד להראות ש-y פחות yp זה ה-yh שאני מחפשת. כלומר שזה פותר מערכת הומוגנית. אם זה פותר מערכת הומוגנית, זה סוג של yh. איך מראים שמשהו פותר מערכת הומוגנית? אנחנו רוצים להציב במקום x ולקבל 0, אז בואו נבדוק את זה. נבדוק ש-y פחות yp הוא סוג של yh, כלומר הוא פתרון למערכת ההומוגנית. a כפול y מינוס yp שווה, שוב פותחים סוגריים, AY מינוס AYP שווה. AY זה b, למה? כי הוא ב-s, פתרון. A, Y, P זה B. למה? זוכרים, זה הפתרון שנתתם לי. כמה זה B פחות B? זה 0. זהו, נכון, סיימנו. לקחנו את A, ייצרנו כאן משהו, קיבלנו 0. המשהו הזה חייב להיות פתרון של מערכת הומוגנית. מה זה אומר? שהוא Y, H, איזשהו פתרון של המערכת ההומוגנית. זהו, זה מסיים את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. אבל לפני זה, שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו פה בנייה. לזה אנחנו קוראים הוכחה קונסטרוקטיבית. אני בניתי את הפתרון YH. הראיתי לכם בתוך ההוכחה, בלי ששמתם לב, איך בונים את YH. מאוד פשוט. לוקחים פתרון אחד של האי הומוגנית Y, לוקחים עוד פתרון של האי הומוגנית YP, ומחסרים ביניהם. במילים אחרות, הפרש של שני פתרונות למערכת אי-הומוגנית, הפרש, יש פה מינוס, של שני פתרונות לאי-הומוגנית, נותן פתרון אחד, yh, למערכת ההומוגנית המתאימה. תזכרו את זה, כי בשיעור הבא, כשנעשה תרגילים, נשתמש בזה. טוב, אז כרגע נראה דוגמה קצת יותר פשוטה שממחישה לנו את המשפט. הנה איזושהי מערכת, היא הומוגנית, שפתרנו בזמנו. אני לוקחת משהו שפתרנו בשיעורים קודמים, כי העניין כאן הוא לא לפתור, את זה כבר אנחנו יודעים. אז הנה הפתרון שקיבלנו, תפתרו את זה מחדש, תתאמנו ותקבלו. שאוסף הפתרונות S נראה ככה, זה היה ה-X שלי, זה ה-Y שלי, Z ו-W נשארו חופשיים, לכן Z ו-W שייכים ל-R. עכשיו, בואו נכתוב את הפתרון הזה שכבר קיבלנו, את הפתרון הכללי הזה שכבר קיבלנו, בואו נכתוב אותו קצת אחרת. מה אני עושה? מוציאה Z מחוץ לסוגריים, Z כופל מינוס 1 כאן, מינוס 1 כאן, 1, 1 ו-0, ועוד, נוציא גם את ה-W החוצה, מינוס 3, 0, 0, 1, הנה, כבר עשינו את זה בעבר, ונשאר לנו גם הזנב, 2, 2, 0, 0. עכשיו נסתכל מה קיבלנו פה. בואו נראה מה המשמעות של מה שכתוב כאן. זה כבר אמרנו פתרון כללי לאי הומוגנית. לקחנו מערכת אי הומוגנית, פתרנו אותה וקיבלנו את מה שכתוב כאן. אחרי שפרקנו, אנחנו גם יודעים מה זה התכלת הזו. למה? כתוב לי כאן. כל Z ו-W ב-R שאת בוחרת כרצונך, תקבלי פתרון פרטי למערכת. בא לי, מאוד בא לי, לקחת Z ו-W שווים ל-0. תציבו Z שווה 0, W שווה 0. מה יישאר לכם ביד? נכון, 2, 2, 0, 0. לכן 2, 2, 0, 0 הוא פתרון פרטי של האי הומוגנית. הוא פשוט מתקבל על ידי בחירה ספציפית. של Z ו-W להיות 0. מה נשאר לנו פה באדום? עד הרגע לא באמת ידענו מה נשאר שם. עכשיו אנחנו כבר יודעים. לפי המשפט שלנו, אם זה Y וזה YP, אין ברירה. כל החלק האדום הזה חייב להיות YH, כלומר זה חייב להיות הפתרון של המערכת ההומוגנית המתאימה. מה המשמעות של להיות הפתרון של המערכת ההומוגנית המתאימה? שאם אני עכשיו אפתור את המערכת הזאת, אותן משוואות, אבל שווה 0, 0, 0, מה יהיה הפתרון של זה? בדיוק מה שכתוב פה באדום. זה פותר את המערכת ההומוגנית המתאימה. זהו חברים, אני מקווה שהבנתם את המשפט. אנחנו נשחק איתו ונדגים אותו ונראה שבסוף זה משהו שאנחנו כבר מכירים בשיעורים הבאים. תודה רבה.